תודה שהצטרפתם אלינו למהדורה מיוחדת של חסות 70. והערב, כתבת תחקיר מיוחדת לרגל חגיגות 70 לאיצ'ה ויינרב. עשרות מבני המשפחה והחברים ייכנסו בערב חגיגי כדי לציין את יום הולדתו של איש חיל הים, כריש המכירות וההייטק, המנטור, וכמובן, האבא והסבא אוהב. כתבנו לולו ויינרב יצא לחקור כיצד ואיך נוצר מותג, וגילה שהסימנים היו שם לאורך כל הדרך. שוב השמש השורפת, את כולנו משזפת. שוב השמש הבוערת, את המים מסנוורת. מסנוורת את המים, את כולנו משכים מים. אך כשאילומם שוקעת, היא יפה היא משגעת, כן. בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המרהיב הפרוע, אל השמש הזו, לרוחות העזות, כי הים לכולנו פתוח. אנחנו מכירים המון שנים, עוד מאז שהיינו ילדים בבית ספר, ומאז הצטלבו דרכינו לא מעט, ועשינו המון דברים יפים ביחד ולחוד, בעיקר בחיל הים. ואני רוצה להגיד לך שתמיד נהניתי מהחברות, משמחת החיים, מהיושר, מהענווה, ואני מאחל לך באמת הרבה שנים טובות של אושר ונחת מהילדים ומהנכדים, ושנמשיך להיות בקשר. הרבה מזל טוב, ובעיקר הרבה בריאות. כל השאר יבוא. כל טוב. כישורי פיקוד ומנהיגות? צ'ק! אנחנו ממשיכים במסענו בניסיון לברר כיצד הפך איצ'ה ויינרב למותג שהוא היום. אבל לפני כן, הפסקת פרסומות קצרה, 2 שעות וחזרנו. לא, סתם, חסות אחת וחוזרים. רק היום, גם מחר ולכל החיים. כל המוצרים למטבח ולבית ללא עלות וללא התחייבות. בואו לרכוש בחסי חינם. בשנת 1992 סבא איצ'ה פוגש את חסי חינם, הלוא היא סבתא חסי שלנו. הם מתחתנים ולתפארת מגדלים 3 בנות ואת לואי הכלב. יש שאלות? לקחת את ידי בידך ואמרת לי, בואי נרד אל הגן. לקחת את ידי בידך ואמרת לי, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. ניגנת לי שיר על הגיטרה וקולך רעד, רוח בי כמה רוח שרה, והזמן כאילו עמד, ואני את זוכרת כל טעם וריח, את חלקת השדה לעוד הירח. כל הטל מן הוואדי וכובד הפרי בבוסתן, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. הייתי לבדי ודרכי עבדה לי, ובאת לי בזמן. הייתי לבדי ודרכי עבדה לי, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. במקביל לחיי המשפחה, סבא איצ'ה עוזב את קרישי הים לטובת קרישי המכירות. הוא מצטרף לחברת קומברס, עובר לתפקיד של סמנכ"ל מכירות בצ'ק פוינט ועובד גם בסייברביט. וכיום הוא משמש כיועץ בחברת איצמיין.
בכל מקום שאליו סבא איצ'ה מגיע, הוא צובר לעצמו חברים ושותפים לדרך, בזכות חוש הומור, נדיבות, חריצות וחוכמת חיים. איצ'ה המלך באמת המון המון מזל טוב, עברנו ביחד כל כך הרבה מסעות מסביב לעולם עם טרולי, כל כך הרבה שנים. אתה תמיד היית אצלנו המבוגר האחראי, ומצד שני תמיד ילד והכי צעיר בנפשך, אז כל מה שאני יכול לאחל לך שתמשיך ככה, תמשיך להיות צעיר, תמשיך להוביל את כולם ותמשיך להסתובב מסביב לעולם. מזל טוב. איצ'ה היקר, איפה יש מקום יותר טוב להקליט את זה מאשר בים? מתגעגעים אליך מאוד, אח יקר, הכי חשוב בריאות והרבה אושר, ושתמשיך לייעץ לכל מיני אנשים, זה ממש כיף, זה שומר אותך חד כמו שתמיד היית. מזל טוב, שוב בריאות ואושר. Hi Ichi, wish you happy 70th birthday. And I just want to say that I remember always calling you old man. From the year 2008, your first call with me, you were so much convincing me that you're young and you're just 53. From that day, I've been calling you old man. That was a great bonding between us. And what should I say now? With now being 70, I finally have to admit that you're simply a young man with 70 years experience. People have many versions or perceptions about you, but the real one, I think I know you are a big kid and a young kid, I would say, inside, always buzzing, always young at heart and helping and making people around you at least better. In all these 20 years, if I have to say two things if I have learned, one is that age doesn't matter, and the second is definitely keeping family and work in a very good balanced way. And that's something which I cherish. And whenever I have come to you and when I have troubled you and whenever I have made the life miserable, I think we had a great time together. Be it in the past working with Checkpoint or even after Checkpoint, you have always been a well-wisher to me and a great advisor to me. God bless you with a great health, prosperity and a peaceful and beautiful life. And yes to you, man, young man, may this year be your beautiful chapter and the best decade ahead. God bless you again. Cheers, Jay. את הידע שצבר לאורך השנים, יחד עם אינטואיציות כלכליות משובחות, איצ'ה חולק בהתנדבות עם צעירים חרדים ועוזר להם להשתלב בשוק ההייטק. סבא מקפיד על וואלה בלה, ולמי שלא שוחה בז'רגון, Work-Life Balance. בזמנו הפנוי הוא איש המנגה של המשפחה, הגנן המסור, האינסטלטור, הפולמן, שירותי הסעות, דוג ווקר המקפיד על טיול יומיומי עם לואי, ומטפח חיבה מיוחדת למוזיקה חסידית. אכן תמונות קשות. ואנחנו מתקרבים לסיומה של התוכנית, אבל לא לסיום הדרך. סבא איצ'ה, העתיד עוד לפניך. יש לך עוד הרבה חניכים לחנוך, בשר לנפנף ונכדים לחתן. מאחלים לך ולנו עוד שנים ארוכות של נחת, בריאות ושפע. שתזכה לגדל בנים, בני בנים ובני בני בנים, חכמים ונבונים. המאירים את העולם בתורה ובמעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא. מזל טוב. וזכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם יראי אלוקים, אנשי אמת זרע קודש בשם דבקים. וזכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם יראי אלוקים, אנשי אמת זרע קודש בשם דבקים.
ומאיר את העולם בתורה ובמעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא. ומאיר את העולם בתורה ובמעשים טובים, ובכל מלאכת עבודת הבורא. זכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם יראי אלוקים, אנשי אמת זרע קודש בהשם דבקים.